טרייד ראשון להיום, AVP, פותחת בגאפ אפ של 19%. בדרך כלל מה שקורה אחרי פתיחה כזו, אנחנו מצפים לתיקון, כלומר ירידה לכיוון סגירת הגאפ, ויש לה הרבה מאוד לאיפה לרדת, אני מבצע שורט כרגע, 1,000 מניות. הסטופ שלי יהיה באזור ה-23-21, יש כאן את הנרות, את הנר האדום הזה שאני לא רוצה, לא רוצה שתעבור אותו בהי, אני אצא שם, אם היא תרד, אם היא תעלה. מחיר כניסה ממוצע שלי 23.05, היא נראית טוב בינתיים. הייתה כאן איזושהי הודעה חיובית היום במניה. יותר נכון, קיבלה הצעת רכישה ודחתה אותה. הצעת הרכישה שלה, אם אני לא טועה, ב-23.18 או 23.28, שזה בדיוק ההיי של המניה ברגע הזה. אתם יכולים לראות כאן, רשום לי, כאן אפשר לראות בדיוק את נקודת ההיי. זאת הייתה הצעת הרכישה שלה היום. והתקווה שלי שהמניה תרד לכיוון סגירת הגאפ, אבל אני לא נותן לו יותר מדי, סטופ של כ-15 סנטים. לא ממש הולכת בכיוון, הפסד כבר של $70, $80. השוק בינתיים יורד, זה טוב, אבל זה לא כך קשור למניה הזו. תנועה של 19% בדרך כלל יש לה חיים משל עצמה במצבים כאלה. מתקרבת לאזור הסטופ שלי. יש כאן עוד מניה שאני רואה, אמזון מעניינת אותי מאוד. אמזון פותחת, אוקיי, קניתי. אמזון פותחת בגאפ דאון גדול. אוקיי, 700 מניות באמזון. עוד מעט נעביר לכם את המסך כדי שתוכלו לראות, אני בינתיים עוקב גם אחרי AVP. מכניס פקודת הגנה כרגע לתוך המערכת, שמתי פקודת הגנה בתוך המערכת ב-AVP ב-23-21, אם יתעלה לשם, נגמר הסיפור. פתיחת המסחר, אני לא מוכן לקחת סיכונים. הנה אמזון. שימו לב איך אמזון פותחת בגאפ דאון של 1.8%. מניה מאוד יקרה אגב, ושימו לב גם מאוד נוטטית כתוצאה מכך. יש לה מגמה מאוד ברורה של עלייה. עכשיו מדובר כאן במניה שהיא, גם כאן אגב אני מכניס פקודת הגנה כרגע. מדובר כאן במניה שהיא מוכרת. אנשים אוהבים לקנות מניות כמו אמזון בתיקון. הם אוהבים לקנות מניה שפותחת בגאפ כלפי מטה, מוכרת, הם רואים בזה איזשהו, אם אפשר לקרוא לזה מיצוע כלפי מטה, או קנייה בזול, או כל דבר אחר. אמזון היא מניה מאוד מוכרת, וההערכה שלי שלפחות בתחילת המסחר היא תעלה. היא כבר עולה למעשה. עדיין בהפסד קטן, גם AVP כמו שאתם רואים שם לא עושה הרבה. גם באמזון נכנסתי פקודת מחירה אוטומטית, אם נהיה מאוד תנודתית, אני לא רוצה שמה להיתקע. אוקיי, אני מתחילה לזוז. צריכה לעבור את ה-199 כדי שיהיה מעניין. היא כבר הייתה שם אגב, כמו שאתם יכולים לראות. או, הנה זה בא. צריך להתחיל להתכונן. אני רוצה לקחת רווח ממש בקפיצה הראשונה המהותית שתהיה שם. נתכנן כרגע את אזור ה-199-19 למכירה. יש לי פקודת סטופ שם, אז אני לא יכול להכניס פקודת מכירה גם במקביל. אוקיי, נמתין ונראה מה קורה. בינתיים עוד קצת משחקת, עוד לא לגמרי החליטה. שוק משנה כיוון בינתיים. שומרת על האזור כאן, זה מצוין. ונראה לי שהנה זה בא. מסתכל על הקונים, מסתכל על המוכרים, אני רואה את העסקאות שמתבצעות כאן. אני רואה יותר עניין, הנה היא עוברת את ה-199, תראו איזה ריצה. אוקיי, זה הזמן להתחיל לממש. אוקיי,
אוקיי, זה הזמן למכור, 500, 600 מניות אני אמכור מתוך ה-700, מוכר ברגע זה, $492 רווח, $82 עדיין פתוחים, מימשתי כמעט את הכל. אני אתן לה הזדמנות כאן, קלה מאוד, לעשות זינוק נוסף, אבל לפי הערכה שלי זה השלב שבו היא צריכה להתחיל לתקן, אז אני מתכונן גם למכור את ה-100 מניות האחרונות, הנה אולי עכשיו יש סיכוי, לא. הקונים מתגברים, יש מימושים, אני לא היחידי שמממש, שלום ולהתראות, מימשתי את אמזון, עדיין AVP פתוח בהפסד. אוקיי, אמזון מומש $553, AVP עדיין בנזק של $110, אני עומד לסגור אותה, סגרתי, $440 סך הכל, כמה דקות ראשונות של מסחר.